איך ההורמונים משפיעים על נשירת שיער או על התקלחות אצל נשים? דבר ראשון, אישה שלוקחת גלולות, הגוף מקבל אותן כנורמלי, כי זה שלה. מה קורה? שברגע שמפסיקים את הגלולות, זה כמו כאילו בן אדם שלוקח סמים, ופתאום מפסיק את הסמים. אז הגוף משתולל. בגלולות זה אותו דבר. הגוף מתרגל על הגלולות שלוקחת אישה כל חודש, אבל ברגע שמפסיקה את הגלולות, הגוף גם כן משתולל, הוא סריק את הגלולות. אז כתוצאה מזה יכול לגרום נשירת שיער. אז אם האישה מפסיקה בשביל שהיא רוצה להיכנס בהיריון, זה בסדר, אבל אם מפסיקה סתם, רצוי לא להפסיק אותם סתם, כי זה יכול לגרום נשירת שיער. עוד סיבה הורמונלית, זה למשל הריון. בהיריון יש הורמונים שגורמים צמיחה של שיער. בגלל זה כל האנשים אומרים, בזמן הריון היה לי יופי של שיער. אבל אחרי הלידה יש ירידה דרסטית של ההורמונים האלה, וכתוצאה מזה, אחרי חודשיים, יש נשירה מאוד חזקה. גם כן, חילופי עונות. אנחנו יודעים שיש חילופי עונות בעיקר, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, כאשר יש שלכת בעצים, יש גם שלכת אצל נשים. כי כאשר בזמן סתיו, יש השפעה על ההורמון הגברי, בהורמון הגברי גורם נשירת שיער. עוד סיבה הורמונלית, זה גם כן גיל המעבר. אנחנו יודעים שבגיל המעבר, אישה יש הורמון נשי והורמון גברי, בגיל המעבר הורמון נשי יורדת, אז ההורמון הגברי מתחילה להשפיע על השיער, וכתוצאה מזה נשים מעל גיל 50 מתחילים לאבד את השיער הרבה יותר ממה שהיה קודם. אז רוב האנשים בגיל 50 ו-60 אין להם את השיער כמו שהיה להם בגיל 30 40. והדבר האחרון, שגם כן זה עניין גנטי, זה גם הורמונלי, זה הסיבה הגנטית הורמונלית. כאשר הגן של ההתקלחות משפיע על ההורמון גברי של האישה, ההורמון גברי של האישה פוגע בשיער, ואז מדלל את הקלקפת, ויכול להגיע למצב של התקלחות. לכן, אם אתן חושבות שאולי יש לכם בעיה הורמונלית, לפנות לרופא עור והוא יטפל בך.